יום חמישי אנחנו נעשה זום נוסף, ונראה מה שלומכם, ככה לקראת סוף השבוע. אז דיברנו ביום חמישי האחרון גם על ניקוי רעלים, והיום זה היום הראשון לניקוי, יום ראשון בשבוע. היום, ככה יותר יום להתארגנות, לא ציפיתי שתהיו פרפקט, יום מחר גם כן יותר יום להתארגנות, ויום שלישי אני רוצה ככה שתיכנסו מה שנקרא חזק, אין ויתורים, אין סוכר, אין מזון מעובד, כל הכללים והחוקים שדיברנו בזום הקודם של ניקוי רעלים, כל מה ששלחתי לכם בקבוצה, זה must, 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 מה שנקרא, חייבים, חייבים. תשתדלו ככה, כמו אומרים, להקפיד, שלישי ורביעי, חמישי, כמו שצריך. לשישי שבת אני אתן לכם הדרכה, ואחר כך יש לכם את ראשון שני. קחו את הכוחות מי שעושה סעודה ביום העצמאות, אז סבבה, אם לא מצידי תמשיכו גם רצף אחר כך, אבל בדרך כלל כולנו משפחות נפגשים ועושים איזושהי סעודה ככה, קצת שהיא מעבר והיא חריגה ביום עצמאות, והרבה פעמים מתארחים, אז קחו את הכוח משם, שכאילו תשמרו, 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 תשמרו עד הסעודה הזאת. אני לא אומרת שצריך להתפרע שם, אני אתן לכם גם הדרכה איך לאכול, אבל את המנה המותרת שלנו אנחנו נשאיר שם על יום העצמאות, אוקיי? את החריגה אנחנו נשאיר ביום העצמאות, כי הגוף יודע להתמודד עם חריגה אחת פעם לא עם כל יום. עם כל יום אז הוא יוצר בעיות בריאותיות, זה שאפשר לראות אותם גם בעור, גם בהשמנה, גם בהרבה הרבה פרמטרים כאלה ואחרים. כש-80%, 90% מהתזונה שלנו בריאה, הגוף יודע לעבוד כמו שצריך, הוא יודע להסתדר, והוא יודע להתמודד עם ה-10%, 20% שהם חריגה, ואדרבה, ה-10% האלה לפעמים הם מהווים חלק מהשמחה שלנו, כי להיפגש עם המשפחה, גם בשבת, גם בשבתות, גם בחגים, גם באירועים מיוחדים, לאכול ביחד עם המשפחה, הצחוקים, הדיבורים, זה מביא שמחה לגוף ולנפש, ולכן זה עניין של בחירה, האם אתם נהנים לאכול עם המשפחה, אז גם אם זה חריגות ואין שם אוכל בריא, או תשתדלו אתם להביא איתכם את הסלט מהבית, אז זה כן, זה שווה את השמחה הזאת, כי השמחה נותנת לנפש המון, המון אור, המון, המון טוב וריפוי, זה גם כן מביא ריפוי לגוף. אז זה שווה את זה, ולמחרת עושים קיזוז, לא סוף העולם, גם באותו יום שאתם יודעים שאתם הולכות ללכת לחתונה, או יום שישי, אנחנו עושים את הקיזוז כבר ביום שישי, וגם יום ראשון למחרת, אחרי שבת, אנחנו גם עושים יום קיזוז. וככה אנחנו יודעים בעצם לאזן את החיים שלנו ואת היום שלנו. ניקוי רעלים הוא תהליך, סליחה, הוא תהליך קצת יותר מאתגר, כי שם אנחנו לוקחים אותנו קצת יותר לקצה, אוקיי? אם כי הניקוי רעלים שלנו הוא לא כזה קשה, בסדר? אז אנחנו נמנעים ממזון מהחי, כמו שאת אמרת, מה, החלב הוא קריטי? כן, החלב הוא קריטי. מזון מהחי, דגים, בשר, עוף, יש בהם המון רעלים ממה שהחיות בעצם אכלו, כי הם כמונו, הם אוגרים רעלים. אז אם אנחנו אוכלים את החיות האלו, אנחנו אוכלים את הבשר, אז אנחנו מכניסים לגוף רעלים, אנחנו רוצים תחת ניקוי רעלים להוציא את הרעלים. אז לפעמים זה קשה. אז מה נאכל? אין פחמימות. יש פחמימות, הכוונה אין גלוטן, אין פחמימות ריקות, אין את הפסטות, אין את הלחם. אז קצת יותר מאתגר, נכון. אבל אנחנו רוצים להביא את הגוף שלנו לניקיון. אז אנחנו, וזה גם מאתגר אותנו וזה מראה לנו שאנחנו יכולים. אז אם את הניקוי רעלים אנחנו יכולים. ומה הניקוי הרעלים? אנחנו יכולים גם קצת להבין הרגלים טובים ובריאים לחיים שלנו, אז בטח ובטח שאחרי הניקוי רעלים יהיה לנו יותר קל לשמור, נכון? כי אז פתאום אנחנו מקבלים איזושהי פרופורציה לחיים, פרופורציה לאכילה שלנו, ואז אנחנו יכולים אחרי הניקוי רעלים לשמור על איזשהו סטטוס מאוזן בחיים שלנו. זה הרבה יותר קל, אוקיי? זה בגדול. אז מה אנחנו אוכלים בניקוי רעלים? זה מה שאני רוצה להתמקד איתכם היום, ככה. ארוחת בוקר. קודם כל נתתי לכם את הטבלה עם כל הרעיונות, תסתכלו שמה. מה שמוכר לכם, תיקחו. זה הכי חשוב. קודם כל, מה שאתם מכירים, תיקחו. ירקות, פירות, אגוזים, שקדים, הדברים המוכרים, מי שמכיר טוב, שיקח טופו. תסתכלו בתפריטים, ועכשיו זה לא עכשיו רעיונות לארוחות שחייבים לאכול כזה או כזה או כזה. לא, ממש לא. אם אתם לא מכירים חביתת חומוס, אל תעשו חביתה מקמח חומוס, כאילו, לא סוף העולם. אם אתם לא מכירים, תיקחו את מה שאתם כן מכירים, כי הניקוי הוא סך הכל לכמה ימים, הוא אמור להיות קל. להכיר דברים חדשים, תכירו אחר כך, הכל טוב. אפשר להכיר גם השבוע איזה משהו חדש ולעשות ניסיונות, הכל טוב, אבל הרעיון הוא להצליח, הרעיון הוא לעשות, להיות ישימים, להיות יעילים. אז תתבססו ממש, ירקות ופירות זה משהו שרובנו יודעים לאכול. אגוזים ושקדים זה משהו שכולנו מכירים. אורז זה משהו שכולנו מכירים. קינוע, קוסמת ירוקה, לא כולם מכירים, אבל אפשר לנסות כמו שאת התנסית היום, וזה מושלם.
כי ככה אנחנו נחשפים למאכלים חדשים. שתדעו לכם שפירות זה יכולה להיות ארוחה בפני עצמה. קודם כל פירות אנחנו רוצים לאכול על קיבה ריקה. כי הפירות הם קלים לעיכול, ואם אנחנו אוכלים דוגמה ארוחה מלאה, גם בחיים עצמם, לא רק בניקוי, אם אנחנו אוכלים ארוחה מלאה ואחרי אנחנו רוצים לאכול את הפירות, וארוחה לוקח לה המון המון זמן להתעכל, והיא יושבת בקיבה פה, ואז אנחנו מכניסים את הפירות שהם קלים לעיכול, והם צריכים לעמוד כזה מלמעלה בקיבה ולחכות לתורם להתעכל, והם מתערבבים עם האוכל ונוצר שם בלאגן, הפירות נרקבים. אנחנו לא משיגים מהפרי, חוץ מהסוכר, שאנחנו לא צריכים את הסוכר בפרי, זה לא המטרה העיקרית שלנו, אנחנו צריכים את הוויטמינים, את המינרלים, צריכים שהמעי יספוג אותם, שהקיבה תתחיל כבר שם כבר לספוג את הוויטמינים והמינרלים, אנחנו צריכים שהמעי הדק יספוג מהרכיבים, התכונים שכבר עוברים אליו, את הוויטמינים והמינרלים, את הנוגדי חמצון, פיטונוטריאנטים, אנחנו רוצים שזה יהיה עיכול טוב, אז אם אנחנו אוכלים את הפרי והוא נרקב, לא השגנו ממנו כלום, לא עשינו, חוץ מזה שהוא גם יוצר רעלים אחר כך, כי מה שנרקב בגוף, לפעמים הגוף לא יודע איך להתמודד איתו. אותו דבר אכילה בלילה. אבל לפני שאני אגיד את זה שנייה אחת, אז כן כדאי לאכול פירות על קיבה ריקה. אז בבוקר זו הזדמנות מצוינת לאכול פירות על קיבה ריקה. אם זה במהלך היום, אז לפחות שעה, שעתיים אחרי ארוחה, אפשר לאכול פרי לביניים. אבל בבוקר זה כזאת הזדמנות שאפשר קודם כל לפתוח עם פרי. זה כבר נותן אנרגיה. בשעה 8, בשעה 9, 10, מתי שיש לכם את איך אומרים את הפנאי הזה בעבודה, או בלימודים, ואתם מרגישות את תחושת רעב, קודם כל לפתוח עם פרי, ואז להכין את הארוחת בוקר, כי ואם אתם לא רוצים לאכול ארוחת בוקר או אין זמן ויש לכם פירות, אפשר לעשות אפילו ממש ארוחה מלאה של פירות, אפשר לעשות סלט פירות, אפשר לאכול, אני פעם הייתי אוכלת בננות בתחילת הדרך שלי, לפני 8 שנים שהתחלתי עם כל הנושא של התזונה, התחלתי לאכול פירות בבוקר, זאת הייתה ארוחת בוקר שלי הקבועה, לפעמים גם היום, והייתי אוכלת אפילו איזה 5 בננות, 6 בננות, אם היו קטנות הייתי יכולה לאכול אפילו גם 8 בננות, ככה התחלתי, היום בננה אחת משביעה אותי. אבל אז כשהייתי שמנה והגוף שלי צרך המון אוכל ולא ידעתי איך, לא, איך כאילו, את הפרופורציות הגוף שלי צרך, הוא היה רגיל לפחמימות, הוא היה רגיל לסוכרים, אז הבננה זה כאילו אמנם סוכר טבעי יותר, הוא מתפרק הרבה יותר טוב בגוף, אבל הפירות, התפוח, לא משנה מה, הם נותנים את הסיפוק של הסוכר לגוף, והייתי אוכלת בכמות גדולה יותר, כי זה מה שהגוף שלי צרך, אבל עם הזמן הגוף שלי למד להבין, רגע, קיבלת מספיק ויטמינים, קיבלת מספיק מינרלים, ברמה היומיומית, כנראה גם הקפסולות עשו עבודה, וגם זה שהתחלתי לאכול יותר פירות וירקות, הגוף הבין, לא חסר לי, לא חסר לי, אז לאט לאט זה התחיל להתאזן, אז היום אני יכולה לסבול מבננה אחת, מקסימום 2, באמת, אני לא צריכה יותר, אבל, אז בגלל זה אני אומרת, פירות אתם, אם זה עקבה ריקה, אתם יכולים לאכול עד צובע, תאכלו גם 6 פירות, בסדר? אין שום בעיה, 5, 6, אל תחששו מלהשמין מזה, ממש לא. יכול להיות שהגוף צריך את הוויטמינים ואת המינרלים, ולכן יש לכם המון רעב, וזה בסדר, אוקיי? פשוט תחושו תחושת רעב, יכול להיות שאתם גם לא שותים מספיק, בבוקר תערבו את עצמכם במים, אחרי הלילה שאנחנו מתייבשים, להרבות את הגוף במים בבוקר, המים גם עוזרים לסילוק רעלים. מאוד מאוד חשוב לשתות בניקוי, לפחות 2 ליטר מים, אפילו יותר, המים מאוד מאוד עוזרים להסיע את הרעלים מהדם ולהזרים אותם ולהוציא אותם דרך מקומות הפינוי. אגב, מקומות פינוי רעלים זה בשתן, זה בצואה, זה דרך האור, בהזעה, אנחנו מוצאים רעלים גם בזיעה, אז זה בגדול. אז מים, אז דבר ראשון זה לשתות מים במהלך היום, דבר שני זה לפתוח את הבוקר עם ארוחת בוקר טובה שמשביעה, אני ממליצה על ארוחת פירות, או פשוט לקחת איזשהו פרי אחד לאנרגיה ואחר כך את הארוחת בוקר, אפשר גם הפוך, אפשר גם את הארוחת בוקר ואחר כך באיזשהו שלב בביניים או מתי שרעבים את הפרי, זה לא עכשיו חוקים וכללים שאי אפשר לעבור אותם, הרעיון הוא שאתם באמת אוכלים בעיקר פירות וירקות, אגוזים שקדים, דגנים וקטניות, אוקיי? זה הרעיון. בכל ארוחה שאתם אוכלים אותה שהיא ממש ארוחה, אנחנו רוצים חצי צלחת ירקות, אוקיי? זה בארוחת צהריים בעיקר, או בארוחה העיקרית שלכם, לפעמים יש כאלה שעושים את הארוחה העיקרית בערב. אני רק רוצה לסכם שנייה קודם כל את הבוקר, לפני שאני עוברת לארוחות האחרות. אז פירות אפשר לאכול בבוקר כארוחה ממש, גם אם זה צהריים, אגב. אני הרבה פעמים אכלתי ארוחת צהריים פירות. מסתכלת על האוכל, לפעמים אוכלת שייק בבוקר, שייק עם החלבון, עם הקומפליט, מגיעה לצהריים ווואלה, לא בא לי לאכול כבד, בא לי להישאר כלילה. לפעמים אני עושה לארוחת צהריים פירות, ובאמת שבארוחת צהריים פירות לפעמים אני אוכל לאכול גם 2, גם 3, או איזה פומלה גדולה כזאת שהיא משביעה, וזה מחזיק אותך לעוד איזה 2-3 קדימה. פירות הם בהחלט ארוחה, אל תהיו מסורי מצפון, ואם אתם רוצים, כמו שאני עשיתי היום שלחתי לכם בקבוצה,
את הפירות אפשר לשלב עם עלים ירוקים, אפשר לשלב עם ירקות. אני לילדים שלי עושה בשבתות הקיציות, שבת בבוקר, אי אפשר לצלם את זה, אבל כשיגיע ככה מנגו, אני אעשה את זה גם באמצע השבוע ואני אצלם לכם. פשוט עלים ירוקים, אפילו רק חסה, חסה ועגבניה, חסה מלפפון, לא משנה מה, חסה ואפילו קצת נאנה, או אפילו רק כמה עלים של חסה, לקצוץ אותם, ומעל זה לשים ככה את הפירות, אפילו אפשר גם להוסיף קצת אגוזים. אני עושה לילדים שלי סלט ירקות כל בוקר של שבת עם קוביות של מנגו, אני חותכת את המנגו לקוביות, זה אחלה סלט. אפשר לשים, לחתוך קוביות אפרסמון, אפשר קוביות של תפוח כמו שאני עשיתי היום, אפשר אגס, אפשר כל פרי שרוצים, אפילו תפוז בחורף. עכשיו יש לנו פירות קיץ, וככל שניכנס יותר לקיץ, יהיה לנו פירות יותר טעימים ויותר כיפים, אוקיי? ארוחת בוקר, אבטיח. פצצה של ארוחת בוקר. גם מלא בנוזלים, גם נותן לנו סוכר, גם אנרגיה. זה אחלה פצצה של ארוחת בוקר. זה משביע, זה כיף. עשיתי את זה מלא פעמים. מלון אפשר לאכול בבוקר. אגב, אבטיח ומלון אני ממליצה לאכול לבד, בלי לערבב אותם עם עוד פירות וירקות, בסדר? כי הם נעימים מאוד, והם שתי פירות יחידים שכדאי לאכול אותם לבד בהפרדה ממאכלים אחרים ופירות אחרים. אופציה נוספת לארוחת בוקר זה כמובן השייק קומפליט שלנו, שהוא אחלה שייק, עם חלבון, אפשר לעשות אותו עם פירות, אפשר לעשות את הפירות גם בלי השייק חלבון ובבלנדר, פירות וירקות, ממליצה להוסיף עלים ירוקים, אני מוסיפה סלרי, אני מוסיפה תמיד נפתי חמניה, נפתי חמניה יש להם 25% חלבון, אז זה ממש ממש טוב. זה בגדול, אפשר לעשות דייסת שיבולת שועל, מי שאוהב שיבולת שועל, אפשר לעשות דייסת שיבולת שועל, יש לכם שם את זה גם באפשרויות. אני ארשום לי עכשיו, אני אשלח לכם גם, ביקשתם את ביקשת את הטורטיות, נכון? המתכון של הטורטיות, יש לי אותו, אבל אני רוצה לקחת את הגרסה הפשוטה יותר לשלוח לכם, אז אני יוציא ואני אשלח לכם עכשיו אחרי הזום, וגם דייסת שיבולת שועל, שזה מעולה. וגם אפשר לאכול גם ככה ארוחת פלטה גדולה וענקית של ירקות עם אבוקדו שלם, אוקיי? או עם טחינה מלמעלה, בסדר? זה דרך אגב, אני אוהבת לעשות בארוחת ערב, כשזה סוג של ארוחת קיזוז כזאת, ארוחת ערב, לסגור כזה, להיות שבעה מכל הירקות, עם כל הסיבים התזונתיים, שעד שאתה לועס אותם כבר, אתה כבר מתעייף ושבע, וזהו, סגרת את היום עד לכאן חנוק. אז זה סבבה. בסדר? אם יש לכם עוד רעיונות, אז בכיף, הכל פתוח. שוב, ממליצה על שייקים ירוקים, אבל אם אתם רק בתחילת הדרך, אפשר לשים פירות. ואפשר את השייק קומפליט נקי אפילו עם פרי אחד. עד 2 זה מספיק. ארוחת ביניים, אם אתם רעבות בין לבין הארוחות, אז אפשר לאכול אגוזים, שקדים, אפשר לאכול פרי, אפשר לאכול ככה ירקות חתוכים, ירקות חתוכים במיוחד ירקות קשים, גזר, קולורבי, גם במלפפון, תעשו לכם ככה פסים או חתיכות גדולות, לנשנש אותם, ללעוס אותם, הגוף, המוח שלנו, כשהוא קולט לעיסה, הוא משדר שובע על הגוף, אז זה נותן לנו קצת תחושת שובע, ואז אנחנו מרגיעים את הרעב. ארוחת צהריים, ארוחת ערב, קודם כל אפשר לעשות 2 שייקים ביום למי שיש שייקים, אני הרבה פעמים עושה שייק בבוקר, שייק בערב, סוגר לי פינה ואז נשאר לי לדאוג רק לארוחת צהריים, לפעמים בימים לחוצים, בימים קשים, זה מה שאני עושה. אבל ארוחת צהריים וערב הן בדרך כלל די דומות, אם כי אני אוהבת שארוחת ערב היא יותר קלילה, פחות כבדה, אז בצהריים הייתי יותר, מתי שאתם אוכלים את הארוחה העיקרית, אבל רובם בצהריים, זה את הדגנים וקטניות, אפשר גם בערב, אין פה חוקים וכללים, יש פה מה שנוח לכם, איך שמסתדר לכם עם היום, שזה יהיה בצורה מאוזנת, שעשיתם את כל הארוחות שלכם במהלך היום בצורה נכונה ומאוזנת, שיש מרווחים בין הארוחות, שאנחנו לא התחלנו לאכול בבוקר ואז אנחנו לא מפסיקים ללעוס עד הלילה, לא. ארוחת בוקר, סיימנו, תחמנו אותה, תנו לקיבה איזה 2 שקט, מינימום 2 שקט, כן? לא, זה לא כל רגע לקחת ביס, או עוד פרי, או עוד מלפפון, לא. תנו לקיבה גם קצת את השקט הזה, של הכמה שעות, לפחות מינימום את 2 בין הארוחה לארוחה. כי גם אם אתם אוכלים נניח איזשהו משהו לביניים, סבבה, אבל תנו את השקט הזה, גם לפני הביניים. תקשיבו גם לגוף, מתי תחושת רעב, מתי פחות תחושת רעב, בסדר? יש לנו את ארוחת צהריים, חצי צלחת ירקות, בכל ארוחה חצי צלחת ירקות, תגוונו בירקות, תשתדלו להיות צבעוניים בצלחת שלכם. אנחנו רוצים 5 צבעים ביום, לא יודעת אם תצליחו, אבל לפחות שיהיה 3-4 צבעים תשתדלו, שיהיה גם את הכתום שמחזק את המערכת החיסונית, את הלבן, את הירוק, את האדום, את כל המגוון.
אפשר להוסיף אמרתי אורז, קינוע, כל הקטניות, שועית, חומוס, אפונה, שועית ירוקה, מאוד מומלץ, תעשו לכם הרבה ירקות מבושלים, הרבה ירקות בתנור, לתנור זה הכי קל, זה לשים על תבנית, טק, לקלף, לחתוך טיק טיק טיק, לשפוך על התבנית, להכניס לתנור, זה צ'יק צ'אק, זה ממש ממש צ'יק צ'אק, וזה משביע, זה מנחם, זה נותן תחושה טובה לגוף של סורה, אז אני ממש ממליצה על ירקות, הרבה ירקות מבושלים. זה בגדול, טופו. מי שמכיר טופו, אז לכו על זה, זה אחלה ארוחה בשביל הימים האלה של הניקוי. גם פולי אדממה, אתם יכולים סתם ככה לנשנש אותם אפילו לביניים, גם בארוחה. שומן בריא מאוד חשוב לשלב בארוחות, זה אומר טחינה, זה אומר אבוקדו, זה אומר אגוזים, אוקיי? סלט ירקות, אגב, גם אם אתם זורקים עליו ככה איזה 10 אגוזים מלמעלה, 15 אגוזים, סגרתם ארוחה, זה נחשב ארוחה, אוקיי? נכון שאנחנו צריכים להקפיד לאכול חלבון כל יום בכמות ככה טובה, אבל זה באמת לא נורא אם בשבוע של ניקוי אנחנו נאכל פחות חלבון. עכשיו, יש חלבון בירקות ירוקים, יש חלבון בנבטים, יש חלבון באגוזים קצת, יש חלבון בדגנים ובקטניות, יש מלא חלבון, בשי קומפליט שלנו יש חלבון. אז אין לכם מה לדאוג, אוקיי? כי לא צריך לדאוג שאנחנו לא אכלנו עכשיו חלבון מבשר או חלבון יש מספיק חלבון בתזונה שלנו, וגם אם זה לא יהיה הכמות הרצויה ביום, בשבוע של ניקוי, 10 ימים של ניקוי ואפילו בחודש של ניקוי, לא כזה קריטי לא לאכול כל כך הרבה חלבון. בסדר? מניסיון, ממש מניסיון. אני רוצה להגיד לכם שאני הייתי עושה ניקוי רעלים במשך, לא במשך 10 ימים. אני הייתי מתחילה ניקוי רעלים במשך 10 ימים, ממשיכה אותו. אני פעם עשיתי ניקוי במשך חודש, הפסקה ואחר כך עוד חודש. ודווקא הביצועים שלי בספורט היו הרבה יותר טובים. הם עלו, הייתי יותר קלילה, יותר אנרגטית, זה נתן לי המון המון המון. אז זה לא רק בספורט, זה בכלל, זה בחשיבה, זה במיינד, אתם תהיו יותר צלולות, יותר, זה ייתן לכם הרבה, אוקיי? אז אני ממש ממש ממליצה, במיוחד למי שצריך להתרכז בלימודים או וכאלה. אז זה בגדול. יש לנו כמה כללים שהם מאוד נוספים לנו ב, בתוכנית שלנו בכלל וגם בניקוי רעלים, שזה חוץ מהמקום הזה של האכילה, וחוץ מהמקום הזה של המים, שאנחנו חייבים לשתות מים, אז יש לנו את הקפסולות שנותנות לנו תגבור. אני ממליצה לקחת את השש קפסולות הצבעוניות, כאילו חוץ מהאומגה בבוקר, פלוס 2 אומגה זה 8. אני ממליצה להגביר עוד 3 קפסולות, עוד אחד מכל צבע אחרי צהריים, כדי להגביר את תהליך הניקוי רעלים, כי הקפסולות עוזר בניקוי רעלים. יש לנו ספורט שאנחנו רוצים לעשות, ממליצה לכם לעשות, תתחילו לקחת את העניין הזה ככה יותר ברצינות משפחות, ולעשות את הספורט בצורה טובה. לא להתחיל עכשיו דברים חדשים או לעשות אקסטרים או להשתולל, לא. בצורה מתונה. מי שלא עשה ספורט, שיתחיל בצורה מתונה, לעשות דברים קלים. מי שמכיר כן ספורט וכן רגיל לעשות, להמשיך לעשות את מה שאתם רגילים, אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב שתעשו פעילות גופנית. לא להגזים עם פעילות גופנית בניקוי רעלים, אבל לעשות פעילות גופנית בצורה שאתם רגילים, או בצורה מתונה למי שמתחיל. זה בגדול. יש לנו עוד משהו שאנחנו רוצים להקפיד עליו, זה 7 שעות שינה בלילה. זה מאוד מאוד חשוב לתהליכים של ניקוי רעלים. זה מאוד חשוב להתאוששות של הגוף, גם התאוששות שרירים, וגם ריפוי של הגוף בלילה, וגם הגוף משיל משקל בלילה. אנחנו רוצים לתת לגוף לעשות את כל העבודה הזאת, ולתת לו את השעות מנוחה, כדי שהוא יוכל לעשות את זה. ו7 שעות זה חיוני גם לתפקוד של המוח שלנו, וגם כשאנחנו עייפים ולא ישנים מספיק בלילה, אנחנו יותר רעבים במהלך היום. כי לפעמים כשהגוף עייף, אנחנו מפרשים תחושת העייפות, אנחנו מחפשים אנרגיה, אנחנו לוקחים את זה מהאוכל, במיוחד מפחמימות ריקות. זה מה שקורה לנו גם במהלך השנה. אז מאוד חשוב לישון טוב בלילה, כדי שלא נרצה לאכול סתם. ואחרון חביב, זה לא לאכול בלילה, אוקיי? לסיים לאכול 4 שעות לפני השינה, תשתדלו. אם קשה, אז תעשו את זה בהדרגתיות, שעה לפני השינה, שעתיים לפני השינה, תגדילו ותגדילו ל3 שעות לפני השינה, ומי שיכול 4 שעות לפני השינה לא לאכול, מצוין. סיימנו לאכול בארוחת ערב שלנו, תעשו סטופ, תשתדלו לסיים לאכול ב7, זאת ההמלצה שלי. ואחרי 7, מה שישאר לכם לעשות זה לשתות, להשלים נוזלים, אפשר מים, אפשר תה צמחים, בסדר? פה נכנסתי ככה יותר לעומק. עוד רעיונות לארוחות ככה אני רוצה לזרוק לכם. רגע, לפני כן, אכילה בלילה, אני רוצה כן להגיד עוד כמה מילים. מערכת החיסון שלנו
היא זו שעובדת בעיקר בלילה. היא מחסלת וירוסים, חיידקים, תאי סרטן שבתחילת התהוותם, פרזיטים, ריפוי של מחלות, דלקות, ריפוי של דלקות, השאלת משקל, הגוף שורף שומנים בלילה. אנחנו רוצים לתת למערכת החיסונית לעשות את העבודה שלה. אם הגוף שלנו עסוק בפעילות גופנית, או אם הגוף שלנו עסוק במערכת העיכול, מערכת החיסונית קצת יורדת בפעילות שלה, אוקיי? אז אנחנו רוצים לתת למערכת החיסונית את המקום. אז אנחנו רוצים, סיימנו פעילות גופנית, אנחנו רוצים לסיים עם האכילה, מערכת העיכול שקטה, ואנחנו רוצים הרבה שעות במהלך הלילה, שיהיה לפחות 10, 12, 14, 16 שעות, תנו לגוף את המנוחה הזאת. אז לכן 4 שעות לפני השנה למינימום, תשתדלו לסיים לאכול, אני ממליצה לסיים לאכול כבר בשעה 7, וגם אם זה יהיה 5 שעות לפני השינה, בסדר? גם אם זה יהיה 6 שעות לפני השינה, זה אפשרי, הכל טוב. אם אכלתם טוב במהלך היום, אתם לא תהיו רעבות בלילה, סיימנו ארוחת ערב, לשתות. אז תנו לגוף לעשות את העבודה בלילה. עוד כמה רעיונות לארוחות ככה במהלך היום, זה מרקים, יכולים לעשות לכם מרק, פשטידות מירקות כמובן, במהלך הניקוי גם קציצות כמובן בתנור, אין טיגון בניקוי, כן? אנחנו לא מטגנים שום דבר בניקוי, הכל תכניסו לתנור. עכשיו, קציצות ופשטידות, הרבה אנשים רגילים לשים פירורי לחם, ואנחנו לא רוצים לחם כי אנחנו לא רוצים גלוטן, אז יש לכם קמח חדשים, קמח חומוס, קמח, מלא קמחים יש היום, בסדר? קמח קינוע אפילו יש קמח אורז, יש כל כך הרבה קמח תפוחי אדמה, אני פחות ממליצה כי הוא יותר פחמימתי, אז תלכו על הדגנים והקטניות. זה בגדול, אוקיי? בטטה, שועית ירוקה, כל מה שעובד לכם. אני מאוד מאוד אוהבת לקחת, פשוט תבינו שהירקות הם הארוחה העיקרית שלנו. לא התוספות, אלא הירקות, הם הארוחה העיקרית שלנו. אז כשאתם מכינים ארוחה, תתחילו מהירקות. ככה מתחילים להכין ארוחה. אנחנו מתחילים איזה ירקות, מוצאים את הירקות, מתחילים לשטוף, לקלף. אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים גם לנשנש על זה משהו תוך כדי, אם אנחנו כבר רעבים וקשה לנו להתאפק. הרבה פעמים זה קורה שחוזרים מהעבודה וטה, ואז במקום ליפול על עוגיות ושטויות ועל קשקושים, פשוט תתחילו להוציא את הירקות, אז מקסימום קחו לכם איזה ירק, קצת גזר, משהו קשה, ותתחילו ככה קצת לילוף, זה כבר יתחיל לכם את הארוחה עד שאתם תסיימו להכין אותה. אז פלטת ירקות גדולה, ולפלטת ירקות האלה אתם יכולים להוסיף מה שאתם רוצים. כמו שאמרתי, אפשר פלטת ירקות גדולה, או סלט ירקות חתוך, אפשר לזרוק מעל זה, לדוגמה, אגוזים, כמו שאמרתי, לערבב זה כבר ארוחה. אפשר לזרוק גרגירי חומוס, אפשר לזרוק מעל זה כל מיני עדשים שהם אפילו מונבטים, אפילו לא מבושלים, אתם יכולים להשרות ולהנביט עדשים, להנביט שועית מש שהיא קטנה ואפשר לאכול אותה לא מבושלת, אפשר פשוט ככה לזרוק את זה מעל וזה כבר ארוחה. אפשר אבוקדו שלם, זה כבר ארוחה, אפשר לפזר טחינה מלמעלה, זה כבר ארוחה, עם לימון, אפילו קצת שמן זית, לימון, מלח פלפל, לטבל את הסלט כמו שאתם אוהבים, זה נקרא ארוחה, אוקיי? אז פשוט להיות יצירתיים, סלט ירקות, אפשר קוביות בטטה מעל הסלט ירקות, ברוקולי, כרובית, אתם יכולים לעשות בתנור ואז לשלב את זה על הסלט ירקות, תהיו יצירתיים, מה שאתם אוהבים, תחשבו, תעשו לכם רשימה של מה שאתם אוהבים, תסתכלו ברשימות שלי, תנסו להוציא לכם את המאכלים שאתם אוהבים ולהרכיב לכם ארוחות. סדר ותכנון זה דבר מאוד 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 חשוב. אם אתם תשבו כל יום, מהיום קודם כל, כבר לתכנן את כל השבוע, גם אם כל השבוע לא יהיה כל כך מלא ומדויק, כבר תשימו לכם רעיונות לארוחות. תשלבו, זה מתאים לי ביום הזה, זה מתאים לי בבוקר, זה מתאים לי בערב, זה מתאים לי בצהריים. וכל יום תסתכלו מה אתם הולכות לאכול למחרת. ותבדקו שיש לכם את כל המצרכים בבית. תכננו עכשיו ארוחות, שבו, תעשו לכם, תרשמו לכם את הכל, ותבדקו אם יש לכם את כל המצרכים בבית. בסדר? אם אין חומוס תקנו גרגירי חומוס, אם אין שועית תקנו שועית, אם אין עדשים תקנו עדשים, תשרו אותם בלילה, בבוקר ויהיה לכם עדשים מושרים, בסדר? אפשר גם להנביט אבל לא חובה, אני לוקחת, מחלקת את זה לשקיות, שמה במקפיא, אז אני יכולה בכל שלב להוציא, בסדר? ואז זה כבר מוכן, אוקיי? אז אחלה תוספות. אז תכנון וארגון, תשבו, תרשמו לכם, תבדקו שיש לכם את המצרכים, ואם אין, אז תלכו לקנות מחר את המצרכים, שיהיה לכם לכל השבוע הקרוב. סבבה? זה בגדול. מתוקים בריאים, הדרכה לשבת ביום חמישי הבא, ואני גם אשלח לכם בקבוצה. עד כאן, אני איתכם להיום.
אני מקווה שהכל היה מובן, ואם יש שאלות, אז תפתחו מיקרופונים וקדימה. כן. מה עם החלבה בשייק? חלבה? חלבה בשייק, זה אם את בסדר רוצה חלבה? טעם של חלבה בשק, שימי כף טחינה. שימי מה כף זה? אם את רוצה חלבה בשייק, שימי כף טחינה. בניקוי רעלים אנחנו רוצים בלי סוכר. טחינה? וחלבה עם סוכר. אז בניקוי רעלים, אל תשימי חלבה בשייק, תשימי כף טחינה. זה ייתן לך את הטעם של החלבה. כי הטחינה עם השוקו והסוכר שיש בה קומפליט, כאילו המתיקות שיש לה קומפליט, זה ביחד יוצר טעם של חלבה. אני ניסיתי, זה טעים מאוד, מאוד מאוד טעים. אפשר גם לשים טוב, בשייק כף שקדיה, אפשר כף קנים נותנים. אתם יכולים לעשות לעצמכם מתוקים בריאים, יש לכם גם בחוברת כדורי בריאות, כדורי בריאות כמו כדורי שוקולד בריאים כאלה, עם אגוזים, שקדים, תמרים. תמר זה גם כן מאוד מתוק, אפשר תמר עם אגוז בארוחת ביניים, לשים אגוזים בתוך תמר. יש הרבה אנשים שאוהבים את זה לארוחת ביניים, או לקינוח מיד אחרי הסעודה. יש כאלה שלא צריכים את הביניים. אני אישית למשל דוגמה לא אוהבת לעשות את ההפרדות האלה. אני אוהבת לאכול ארוחת צהריים ולקחת לי איזה תמר עם איזה קוביית שוקולד מריר 100% בפנים, או איזה אגוז, מיד בתום הסעודה, כאילו לצרף את זה לארוחה, זה חלק מהארוחה. ככה לסיים עם משהו מתוק. לפעמים אני אוהבת גם כך בצורה הזאת. זה כיף. לא תמיד צריך את זה בביניים. וארוחת ביניים היא רשות אגב, כאילו, אם אתם לא רעבות אל תאכלו, פשוט. אם אתם רעבות אז אתם יודעות מה עושים בארוחת ביניים, יש פתרונות יפים וקלים. שאלות נוספות? אתם יכולות לפתוח את המיקרופון כדי שאני אשמע אתכם. יש עוד שאלות בנות? אם לא, אני משחררת אתכם, לילה טוב הביתה. ולעשות רשימות למחר, יש לכם, איך אומרים, גם עבודה אחרי הזום. יאללה, תודה רבה. הנה, זהו, פתחתי אתם את רוצות זה. להגיד מה לקחתם מהיום הזה? יש לנו ככה עוד 3 דקות, ואפשר לנצל אותם. מתי אני תגידו? פשוט צריכה ללכת, יש לי אוטובוס לאלעד. בכיף, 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 תלכי. אז בואו בזמן שמעת עד תודה הסוף. רבה. אז אם את רוצה ככה לשתף או להגיד מילה על מה היה בזום, או מה היא לקחה מהזום, אז יהודית. יכולות... לקחתי כי מגדים אוכל קצת לפני. סתם לא, אני צריך להיכנס לעניינים, בעזרת השם. אני אגיד לך מה, את האמת שאני קצת פחות בעניין הזה, אבל אתה יודע, רק בגלל הצטרפתי לזום, אחרת זה לא הייתי מצטרפת, אבל... את לא חייבת את הניקוי רעלים לעשות עד הסוף, הכל טוב. את יכולה לקחת משם רעיונות, את יכולה לקחת השראה, ואת יכולה להפוך את המטבח שלך ליותר בריא לפחות לשבוע אחד, את האכילה שלך. חוץ מקינא. איך סתם. חוץ מי? חוץ מי? קינוע. מקינוע, היא לא אבל רוצה. אמרתי, תיקחו את הדברים המוכרים, תיקחו את הדברים המוכרים, תסתכלו ברשימות, מתוך הדברים המוכרים תיקחו את מה שצריך, בסדר? והרעיון הוא לעשות את השבוע הזה קצת, תשדרגי קצת, תשדרגו קצת. גם אם לא עושים את הניקוי עד הסוף, הכל טוב. אפשר כאילו קשה, אז תעשו לכם חזה עוף פעם בשבוע, הכל טוב, לא קרה כלום. החזה עוף אני אומרת כי זה עם פחות שומן, מה לא חזה עוף את פעם הבשר בשבוע? השומני או את העוף השומני. אולי אפילו חתיכת דג, בסדר? או עדיף סרדינים שיש בהם פחות רעלים. אבל לא ברמה היומיומית, כאילו, אם קשה לכם, אז תגוונו, אפשר לעשות ביצה, בסדר? אתם יכולים טיפה, אם קשה לכם ממש ואת לא רוצה ניקוי מלא, אז אפשר קצת לחרוג, אבל להישאר בגבולות ולעשות להשתדל לעלות ככה בדרגה, לקחת משהו מהניקוי. בסדר? יאללה, בסדר גמור, תודה רבה. תודה רבה. תודה לכם לילה טוב, תצליחו, אוהבת תודה. אתכם, תודה רבה. נתראה בקבוצה, וביום חמישי בערב, עוד פעם, אני רוצה לשמוע איך עברתם השבוע. מה זה? מה? נתראה בקבוצה, וביום חמישי בערב יהיה לנו עוד זום קצר כזה, וניתן לכם הדרכה לשבת, ואני רוצה לשמוע איך היה לכם השבוע. יאללה, בעיקר אני שומעת את השתק. בהצלחה, להתראות. טוב, תודה, ביי.